Lass mal wieder Brummisch. Haben sie alle, jetzt sind wir gemeine Meinung, und wir haben die Achirgie am Molek. Aber auch du machst schon mal noch Mock. Persisch, aber schon die, nu, ich glaube, zwei Kissen, wir schon immer meine Meinung, also wir waren Molek. Man schaut ihm ein, jetzt sind sie besäder, im Ein, der Lobeseder, kenn? Und Pum, fast bin ich auf Fuch. Ein Besäder, ein Jesch Lobeseder. Ein sie, Lemala Mateva, ויש זה טבע. איך הנהוגה? טבע למעלה מהטבע. יש פה משהו... בפשטר זה לא מספייקס, אם יש הקמר לקמבין מים. נו, אז הוא אמור לך, מובן. לא יהיה מספייקס. הספייקס הוא בדורים מאוד עדינים. אם הנהוגים למעלה, אם אהבה היו אליקים, זה לא יהיה ספייקס שלהם. יש כאילו לסבור לך את זה ברור, לא יהיה ספייקס. אם אדם לא מאמין, אפשר לכל דבר למצוא תירוצים, זה טבע. ומה האמת? הכל למעלה מהטבע. גם הטבע הוא למעלה מהטבע. אז כאילו של מספייקס זה כבר ביובה המולק. פה זה מאוד בדקס. פה מספייקס זה לקים הווי, טבע למעלה מהטבע. יש לו קצבור כי זה לא יקיים אלי שיילה. אבל זה גם כן, זה לא טוב, זה ספייקס. אז ביובה המולק. זה משתלות של המולק כפשוטוי. מעט לספייקס בכל דבר. אבל זה מתחיל מדקיות כאלה. הווי ולקים.